זכרו לברכה, מתכבדת להשיא משואה זו לכבוד הנופלים, ובהם שני בניי, לוחמי סיירת גולני, אוריאל ואלירז, זכרם לברכה. הטמונים כאן בהר הרצל ולתפארת מדינת ישראל. אמא שלי, אי אפשר לצמצם אותה, היא פשוט, כל מי שנהיה לידה, אין מה לעשות. זה משהו גדול על הכל, על כל מי שעומד לידה, בכל מצב. גם בגלל זה הרבה פעמים אני לא אוהב להגיד שאני בן של, אתה מבין? ספר כללית, מה זה? ילדים של משפחת פרץ. תראה, אני חושבת, כשאני אעלה מהעולם הזה, אתם תצטרכו לשבת, למיין פה. ככה כתבת לי. תראי לי מה זה. כ"ז מר חשוון, 06. אתה התגייסת? כן, תראי לי, אולי זה לגיוס, תראי לי. רגע. אמא, תדעי שבשבילי את מסמלת את חנה המקראית, שהקריבה את בנה, ולמרות זאת לא נפלה רוחה. אני רואה אותך נלחמת יום יום מול הקשיים של החיים, ומול היגון והעצבות של המוות. ועכשיו אני הולך לצבא ויודע שאני אצליח. אני אצליח בזכות מה שעשית ממני. אשריי שנפלה בחלקי הזכות להיות בנך. מבטיח, אמא, מבטיח שאלך בדרך הנכונה והאמיתית. עוד בבית ספר. הסתכלתי על המנהיגות שלהם, ושם היה לי מאוד מאוד קשה, כי שם באמת, אתה אומר, מי אני? אני פרץ או אני אליסף? עדיין לא, מי אני, מה אני? גם הרבה פעמים הסתרת שאתה אח של אלירז ואוריאל. בסדר, נכון. הסתרת. שכאילו זה, ברגע שאני אומר להם את זה, זהו, כאילו, הם שמים הכל בצד, יש אותם. אבל אתה מההתחלה... אבל אתה לא יודע מי אתה כבר הופך להיות אח של... אתה ברחת מזה. לא ברחת. אתה לא רוצה להיות אח של... לא, אני לא, זה לא שאני לא רוצה להיות. אני לא יודע מי אני. באמת, אני פה לא... הרי זה יותר גדול ממני. אנחנו מאוד שונים, נראה לי, במשהו מהותי. נכון? אנחנו שונים בהרבה דברים, אחי. אני נשאר אני. ואני יכול להגיד... רגע, מה זה אומר עליי? שנייה, אז מה זה אומר עליי? אני לא נשאר אני? תגיד. אתה לפני לידה, לא נשארת. אוקיי. וזה רק בגלל שאני עושה את מה שהיא ביקשה ממני לעשות בחיים. ללכת עם הדרך שלי. ואני הרבה פעמים מחליט אחרת מאמא. אני נותן לה את המקום שלה. אני גם נותן לה את המקום שלה. לא. אני נותן לה את המקום שלה. אני לא חושב שאתה נותן לה את המקום שלה. אוקיי. אמא היא כמו השמש, באמת. אני לא זז צעד בחיים לפני שאני מדבר איתה ואני מתייעץ איתה. אני לא הולך לגרום, אני אומר באמת, אני לא הולך לגרום לה לצער בחיים יותר. וגם אם זה אומר שיהיה לי קשה ואני אפגע מזה, אז אני אפגע מזה. אמא, אני צריך לספר לך משהו. קיבלתי הצעה להקים מכינה קדם צבאית ולהכין בני נוער לפני הגיוס שלהם לצה"ל. כשאתה הולך להקים, אתה הולך להקים משהו מהיסוד. נכון. אתה מבין בעניין הכלכלי, איך לגייס כסף? אתה צריך להקים... אמא, אני יודע לאן אני מכוון. אני שמה לב שכל הזמן אתה רוצה להתחיל דברים חדשים. אבל אני שואלת את עצמי, ואם תיפול, יש לה משפחה. הדבר הראשון שעשיתי זה הלכתי והתייעצתי עם נועה. שאלתי את נועה, מה, אתה לא רוצה ילדים? שנייה, אז אני אגיד לך, קודם כל, זה מה שבאתי להגיד, אני עכשיו נמצא בהתלבטות. ואני אומר, קודם כל, אני בא לבקש עצה. ואני גם בא לבקש ברכה. אני לא מוכן לחיות את החיים על יד. אני לא מוכן, גם במחיר שאני אפול,
ויקב לי, אני לא רוצה לקום יום אחד בבוקר ולהגיד שכל החיים הם עברו ליד, אני כאילו, אף פעם לא הגשמתי את החלומות שלי, אף פעם לא העזתי, זאת אומרת, הלכתי באיזשהו תלם שהמסלול הוא מסלול בטוח וישר ויציב וטוב, והוא אומר לך, אל תעיז. הוא אומר לך, אל תעשה דברים קיצוניים, הוא אומר לך, אל תחלום, כי אם אתה חולם, אתה יכול להתאכזב. אם אתה חולם, אתה יכול אולי אפילו לעשות עם זה משהו. אני אומרת, זה מצוין, תחלום. כשאתה מדבר, אני שומעת את אלירז. שיהיה בהצלחה גדולה. כל החלטה שתעשה, איך אבא היה עושה? היה מברך אותו, אין לו כיפה. אני יודעת מה היה אומר, איפה הכיפה? נכון, איפה הראש שלך? אתה עושה לך על הכתפיים? לא, אחי. משהו מרגש, עכשיו אני מתרגש, כאילו, זה לא... זה משהו גדול. כל הזמן יש לך את הקונפליקט הזה, איך אתה מציג את עצמך בפני אנשים. תנשום, מעכשיו אתה אליסף, תן חיוך, הם צריכים עכשיו לראות, זה הרואה שלנו. ברוכים הבאים, הם הולכים להגיע למכינה. כל החבר'ה בפנים. מה קורה, חבר'ה? אני אליסף. גם אם אתה נמצא באיזה מקום מאוד מאוד שונה מהם, אתה צריך לדעת לדבר בשפה שלהם. ובעצם אתם הולכים להגיע למכינה, עכשיו יש שם... והם לא רואים עכשיו מנהיג. אני גם לא אומר שאני מנהיג, אני משתדל, אני רוצה. אבל הם רואים עכשיו, זה הפנים של המכינה. זה הבן אדם הראשון שהם רואים. לאט לאט, לאט לאט. אללה מחזור אלף! אללה מחזור אלף! מחזור אלף הרעיון! מחזור אלף הרעיון! אללה מחזור אלף! מחזור אלף הרעיון! מחזור אלף הרעיון! שמישהו יחליף אותו, היה עכשיו על האלוקה! מחזור אלף הרעיון! ייכנס! יותר חזק! קדימה! קדימה! בכל הכוח! יש עוד עליות! לעצור! שלוקות לא עודות. כמה שאתם יפים, כמה. אתם רואים איך כולם מתחת לאלונקה? כולם נושאים פה בנטל. תזכרו שבחצי שנה הזאת, כמו עם האלונקות האלה, שהיה קשה, לא היה פשוט, הדרך היחידה, אבל היחידה שאפשר לעבור את זה ביחד. כל הכבוד! להוריד לאט לאט וזהו. להוריד לאט, בואו אליי, כל הכבוד! בואו אליי! מחזור אלף הרעיון! אחים! שמחה! אני מזיע. מרגש. אחרי שאתה מסתחרר, זה נהיה קשה. קשה. כל הכבוד, אליסף. בסדר, תראי, קשה, שווה לבוא בשביל בית כזה. מי יגור פה? החניכים. שלום לכולם, ואנחנו שמחים ונרגשים במעמד זה לפתוח את מכינת שחר ניצן, מחזור א'. ואני רוצה להזמין את ראש המכינה, אליסף פרץ, לדבר. אתם הנחשון בין המנדב, אתם אלה שקפצתם על המים ראשונים, אתם אלה שהעזתם, אתם אלה שחציתם את הים כשהוא נראה סוער, וקפצתם והסרתם את כל הספקות. אליסף אחי, אם אפשר. זה... לכל אחד יש את הגמגום שלו, וכל אחד מחליט אם הוא קופץ למים או לא, והחלטת לקפוץ למים. ורק שתדע שאני פה, וכל הצוות פה איתך, וזה מדהים, וזה מרגש לראות, ותראה מה זה. זה הילדים החוקיים הראשונים שלך. לך על זה, שחק אותה שלך, אתה גדול. אתה באמת גדול. עכשיו אני מחפש דירה עם עוד מישהו, ברחביה מחפשים. אני ועוד שותף.
לא עם נועה? לא. נועה, את רוצה להתחתן. זה מחויבות. וזה גם כאילו מצב רגשי כזה, שאתה... עכשיו עברת איזה טלטלה, כאילו לבוא להיכנס למשהו כזה, זה... כאילו צריך גם להקל, לאבד את הדברים. יש לנו זוג חברים שעכשיו הם... מצב מאוד מאוד קשה. שהתחתנו ממש לא מזמן, יודעים להתגרש. ברמה כזאת. וואלה, ואנחנו איתם כל היום. כאילו מצד אחד אני יודע שזהו 100% סופית, אני מתחתן איתם. מצד שני, יש לי כוח של הרס עצמי מטורף בחיים. בשנים האחרונות לא נתקלתי בו ככה, אבל הוא שמה. הוא מפחיד אותי. אני מפחד כאילו מעצמי, בקטע הזה. ב-27 לאוקטובר 1954 נתן אלבז היה בגבעתי, ובאחד הימים שהם מסדרים את כל הארגזי תחמושת ואת כל הדברים שלהם, אז נתן אלבז שומע צליל שגורם לו להיות איש קצה. הוא שומע את הנצרה של הרימון נפתחת. באוהל מסביבו נמצאים החברים שלו. הוא מסתכל ימינה, הוא מסתכל שמאלה. הוא מבין שהוא לא יכול לזרוק את הרימון לשום מקום. אז הוא צועק להם, חבר'ה תברחו, הוא תופס את הרימון, מצמיד אותו לחזה וקופץ ככה. ונהרג. אנשי קצה זה האנשים הכי פשוטים. נתן אלבז היה מרוקאי שגדל בכפר של האנשים הכי כפריים במרוקו. הוא לא היה לו סיורי מנהיגות. לא היה לו ממש, לא היה לו שום מכינה. אבל נתן אלבז ידע משהו שהפך אותו לאיש קצה. הוא ידע שבשביל להיות איש קצה אני תמיד צריך לדעת שאני לא המרכז. נראה לי שבשלב הזה לא יהיה נכון לספר לחניכים את הסיפור המשפחתי שלי. כי אז הכל לדרכם, דרך אוריאל ואלירז. אליאב! אליאב! אני מדבר איתך, אל תפס עוד, תסתובב וקפוץ. מבחינתי המכינה הזאת היא בעצם המשך ישיר למה שהאחים שלי לא הספיקו בחיים שלהם. אגב, הרבה דברים שאני הולך לעשות במכינה, אני שואב בעצם מההשראה של אוריאל ושל אלירז בתקופה שהם היו מדריכים. אורי פה? כולם פה? מתחיל כאן משהו חדש. אתם דור המייסדים של מכינת שחר ניצן. אתם הולכים להרוויח אותה, אתם הולכים. הסתובבתי פה, אז ראיתי את הקליפות של האקליפטוס. בעצם האקליפטוס מחדש את הגזע שלו. ובעצם הוא מסיר את הדברים שכבר התייבשו ולא רלוונטיים. זה שבוע שאנחנו נסיר הרבה קליפות, ואנחנו נתחיל משהו חדש, ושיהיה לנו המון המון בהצלחה. שיהיה בהצלחה לכולם. יאללה, בהצלחה! תבואי נגיע ישר לשם. כן, בסדר? כן. באתי בסדר? כיף אותך. באמת? רק אל תעשה את זה מעולה, אתה יודע. מה? כאילו, עם הקליפות של האקליפטוס, זה היה קצת מעולץ. מה זה מעולץ? שכאילו הם אמרו לי להגיד את זה? כאילו, סתם לקחת משהו וקשר אותו. אבל שטויות. זה היה יפה מאוד. אני היחיד שקמתי לשיעור בוקר. איפה כולם? כולם ישנים, זה שיעור רשות, הם לא חייבים לקום. פעם האחרונה של השיעור רשות היו איזה 5-6. היה חסר שם רק דבר אחד. אני. שמו לו, כאילו לא שמו.
קמנו, זה לא היה. נכון, השם יודע להחזיר לכם. לא השם. זה לא השם, אה? הבאתי, חשבתי שיהיו פה קצת יותר חבר'ה, אבל כאילו הבאתי 4 אמירות, אוקיי? של קטע בפרקי אבות. 4 מידות באדם. שלי, שלי ושלך, שלך. זה שלי, שלך ושלך, שלך. זה שלי, שלך ושלך, שלי. שלך, שלי ושלי, שלי. מה נראה לך פה הכי גרוע? לא. נפלתי עליך על הבוקר, אה? פעם הארץ, לא יודע, אתה מבלבל אותי. אני מבלבל אותך על הבוקר, אחי, זה קשה. טוב. למה בחרת בחינוך? בגלל הסיפור המשפחתי? כיתה ד' הייתי יושב בכיתה ומדמיין את עצמי, מצמיח כנפיים ואף להציל אנשים. לא יודע. אני לא מתיימר להגיד שאני בא להציל את האנושות, אבל אני אומר, לא יודע, הנפש שלי נמשכה לדברים האלה. אני בא להציל אותי מעצמי. מהעצבות, מהדכדוך, מהאי מיצוי. האין סוף שיש שם. אני מציל את עצמי מעצמי. בסדר, אז במדס. אמר לי, כנראה לא מכירים אותי. אמרתי לאסף. כן. אז אמרתי לו, זרקתי לו איזה משהו כזה, אמרתי לו, אני חושבת שהרבה דברים היו נפתרים אם היו יותר מכירים אותך. יש לו באמת כמה טונות על כל כתף. בן אדם שנפל בהגנה על גבולות ארצנו, הוא גיבור, הוא קדוש, והוא בעיקר מושלם. אין מגרעות. שמעת פעם על מגרעות של חייל שנפל? והוא חי. אני רוצה להגיד לך ביקורת. ב-48 שעות האחרונות אני מרגיש שמשהו לא בריא, לא נוח, לא שקט לי. איכשהו קשה להגיד לך משהו שנורא רוצים להגיד לך. כי אתה שם פסי עטה כאלה בדרך, כאילו. ברור שהמכינה צריך את הדיסטנס, אז יכול להיות שיצרת פה איזשהו דיסטנס, קרח כזה, שהוא לא ניתן לגישור. תן להם אותך. אני חושב שצריך לדבר עם החניכים. כלומר, אנחנו מדברים על הבעיה של החניכים, על הבעיות של החניכים, אלא על נקודות ההשקה של אליסף עם החניכים. תחת כישוף. אתה יודע שאני מספר עכשיו את הסיפור של החניכים, הם עפים עליי, הם מתאהבים בי. אבל זה זול, אחי. תני לי מקום, תני לי מקום, אצלך בעולם. אפילו הדחקתי את המקומות שהכי חשובים לי. זה לא אני פה, זה לא אני. השדים של הלילה יוצאים כבר לרקוד. הורגת אותי המחשבה הזאת. הורגת אותי. תני לי מקום, תני לי מקום, אצלך בעולם.
אתה חושב שהיית צריך לקחת את המכינה? יכול להיות שהייתי צריך לעשות משהו אחר לגמרי בחיים. ובגלל שהם נהרגו, ואז כבר לי אין שליטה על זה, בגללם אני חי חיים אחרים. אני מנסה לחשוב על זה, ואז אני מגיע לאם, ואז זה ממש קשה, כאילו, זה כזה שובר אותך, כאילו, כי אתה ממש בונה איזה עולם כזה, ממש, הוא נורמלי, ואז בום, הכל מתנפץ. אתה רוצה להגיד לי שיכולת להיות מישהו אחר? לא יודע. אליסף הוא איש חינוך. האם היה הולך למכינה בלי קשר לאוריאל ואלירז? כן. כי גם אלירז היה כזה. והוא זה אלירז. כל הזמן שואלת את השאלה הזאת, כאילו, האם כל מה שקורה זה בגלל זאת אומרת, זה בגללם, כאילו? או כאילו בגללך? בגלל שהם מתו, אז אנשים מעריכים אותך ומוכירים אותך, או שזה כל הזמן היה במקום הזה שהיית באמת יכול לתת כוח לאנשים בלי שום קשר אליהם. מסתכלים על המשפחה שלנו, רואים שהם סמל למשהו, ואני אומר, כאילו... אני לא יודע, זה כל הזה, זה אוכל אותך כל הזמן. זה משהו לא פתור, לא פתור. לא, הייתי חייב לצאת, אני אספר לך כבר אחר כך. תאכלו, תמרחו עוד איזה חצי שעה, 40 דקות, כי אני לא מספיק להגיע אליכם פשוט, את מבינה? יאללה, ביי. בזהירות, אחי, על האוטו, אוטו חדש. לא הולכים קצת לים. כיף לי פה במכינה, מכל המובנים. אחלה מקום, יש פה ים, יש פה הכל. מגיע שבת ליישוב, אני מת לחזור למכינה. רוב השיעורים שם הם... רוב השיעורים שם. ולא מגיעים לעניין תכלס. מה? באתי לאסף, אמרתי לו, אני לא אגיע בשבוע הראשון. אמר לי, אין מצב, אתה חייב להגיע, זה מכינה, זה סדר עדיפויות. אבל יש איזושהי הרגשה שהמערכת מתרופסת. פשוט מחפשים לאן לברוח. כן. נרוץ לים, נרוץ לים. אנחנו מכינה של 23 איש. יוסף עולה, אבל עולה. אנחנו פה בקו פרשת מים שאותי מפחיד. אין להם התחלה מדהימה. עכשיו, איזה שהם שבועיים של כן לא כזה, מאוד לא ברור. מאוד לא ברור. אתה מוביל את הקבוצה הזאת או לא, חביבי? מה קורה? לעבוד את הזרקורים זה לא רק לקחת אלונקה. להגיד אחרי ולרוץ, בוא נשמור, זה אחלה, מצוין. ולמחרת בבוקר מה קורה? אני חושב שהוא יכול לעשות את זה. חד משמעית אני חושב שהוא יכול לעשות את זה. אנחנו פשוט צריכים שהנביא הנעלם יתגלה. אני אוהב ללכת לבד. היא משהו שהוא מאוד אוהב את הלבד הזה. הנדודים האלה. יש רק אתה עם עצמך. אני צריך לעשות כזה חושבים מחדש. לראות באמת שאני במקום שאני רוצה להיות בו. זה השכר לימוד שלי, אני משלם המון שכר לימוד. אני לא יכול להיות הרבה פעמים משוחרר. כי באופן שלי הרבה פעמים אני עצור. זה מלחמה על אליסף הפנימי. מאבק בין מה
רוצה להיות, לבין מה שצריך להיות, לבין איך הדברים נראים. פעם ראשונה הבנתי בדיוק באיזה דרך אני רוצה ללכת בחיים. לא מתאים לי לעזוב דברים באמצע. אני הולך איתם עד הסוף. אני אצליח. לא משנה כמה קשה זה יהיה. אהלן אחי. בסדר? איפה מגיע? מה קורה? איך עשית את זה? איך עשית את זה שבדיוק הגעת בזמן? תגיד לי שזה לא יד אלוקית. אני בתפיסה שאומרת ללכת בדרך שאתה מאמין בה. אבל אתה לא יכול לחנך ליושר ויושרה כשאתה לא כזה. המתח הזה בין מצד אחד להיות קרוב, לחבק, לאהוב, לשתף, להרגיש את האנשים. אתה לא יכול להנהיג ולהוביל בלי להרגיש אותם. לפני 8 שנים, אבא שלי הלך לאיזו בדיקה בבית חולים, והרופא אמר לו שיש לו סרטן. אמרו שזה גידול מאוד מאוד קטן, מוציאים את זה והכל בסדר. לפני שבעצם מכניסים אותו, אז נותנים לדבר איתו, ואז אני מספר לו, אבא, תשמע, איזה קטע רצתי 16 דקות, והקטתי את הנשמה, והוא רק צחק. הוא אמר, אני לא מאמין שאתה רץ בכלל. זאת הייתה שיחה אחרונה שלי. זה אולי הרגע הכי קשה בחיים שלי. נכנסתי אליו, שם ממש חדר שהוא נמצא שם, שוכב על המיטה. סגרתי לו את העיניים. ונשקתי אותו. אחרי השבעה, אוקיי, יש לי את החיים שלי. מה אני עושה איתם עכשיו? החיים שלי מרוסקים. נחרב לי הבית. אני החלטתי שאני לא מוותר. אני לא מוותר לעצמי, אני לא מוותר לחיים האלה. יש כאן קו. כל מי שעובר את הקו הזה, הוא מי שהחליט שהוא לא מוותר. מי שעובר את הקו, הוא איתנו, והוא איתנו עד הסוף. אתם הלוחמים הכי יפים שראיתי בחיים שלי. אתה כאילו לא יכול לשים את היד, אבל אתה יודע שזה תמיד שם. זה תמיד קורה. אולי זה הקסם בדבר הזה, שבאמת אי אפשר לדעת מתי בן אדם משתנה, באיזה רגע. אבל לדעת שהוא כן, זה כבר שעצמו משהו גדול, שזה כן יקרה. מה נשמע לך? מה הבא? זהו, אני מאוד שנתיים. לא בא לפה?
הפתיע אותי פה, זה ליד הקבר של אוריאל. שנתיים? אני מתה לראות אותך בזוגיות, בונה בית, מתמודד עם הדבר הזה שנקרא זוגיות ובית וילדים. הבחורה הזאת מתה לדעת מתי הגיע העת. אני מוכנה לעשות דיאטה. בסדר. רגע, תקשיב, אני אעשה דיאטה. איזה חפיר. אני אעשה הכל רק, אין בעיה, יאללה. אין בעיה. מתי? אין בעיה. מתי? זה עזרת השם. אמא חלאס, אם את רצינית, נו, מה מתי? תפסיק עם השטויות שלך, נו, באמת. אני מרגיש שהמכינה עכשיו בעלייה. אני הולך לנסות להחזיר את החבר'ה שפרשו. אני במרידף אחרי צ'קול. צ'קול לא יגיע, הוא בעבודה כל השבוע, מה נעשה איתו? אנחנו נלחם עליו קצת. אני חייב שנייה לנסות את צ'קול עוד פעם אחת. אני חייב. שנייה, אני עוד רגע מגיע אליו. אנחנו הולכים להילחם עכשיו, לא יודע מה יהיה, לא יודע איפה הוא גר, לא מכיר את יש לי רק את הכתובת, לא יודע בדיוק באיזה דירה, לא יודע מה הולך, מה יהיה שם, אם הוא יהיה, הוא לא יהיה, לא יודע מה קורה. אבל אני יודע לפחות שאני עשיתי הכל בשביל לתת לעוד בחור את המקום שהוא יכול לשאוף ולחלום בענק. התקשר ביום שישי, אחרי שהוא היה סגור איתנו, הוא אמר שהוא לא מגיע למכינה. הוא אמר, תשמע, אני צריך לעבוד לפני הצבא, אין לי כסף. ואני אמרתי לו, אני אהפוך את העולם, ואם צריך אני גם אדאג לך לאיזה מלגה או לא יודע מה, אבל אתה תהיה בבחינה. אני רוצה שהוא יגיע גבוה, שיכוון גבוה. אני מבטיח לך שהשבוע הזה הולך לשנות לרזיאל אביטן את החיים. והוא הולך לחוות משהו שהוא בחיים שלו לא חווה. אתה איתנו, אחי. ואנחנו פה בשביל להגיד לך, אנחנו לא מוותרים עליך. לא משנה מה יהיה. לא מוותרים עליך. וואו, עשית לי בחוש עכשיו. רגע, אני לא יודע מה להגיד לך. יפה מאוד. כל הכבוד. יאללה, חבר'ה, אנחנו היינו כאן. ביטן. יאללה. זה הדבר הנכון. אתה מתחיל כאן דרך חדשה, אתה מבין? באמת דרך חדשה, אחי. לא, באמת. טוב, אני יכול לשים ספרים? איך אני אוהב את הספרים האלה? אני רוצה לשאול אותך, מה מייחד את המכינה ממכינות אחרות? אני עושה תהליך חינוכי שמתחיל מכיתה ט' והוא מסתיים אפילו במכינה ואולי אחר כך, ושמשתחררים מהצבא הם חוזרים למכינה לתוכנית המשך. יש פה משהו שהוא מאוד תהליכי. ההיבט היותר משמעותי שלה זה הכנה לחיים. זה רעיון מאמן. זה רעיון חדשני. הבנת? אני שמח מאוד אני שמח מאוד. רעיון חדשני ומאמן. שאלה פשוט. טוב, אמא. יאללה. להתראות. ביי ביי. ביי. יא רבי. אני לא מאמין שהיא אמרה את זה. זה נשמע רעיון מהמם. היא לא אומרת את זה הרבה. נותן איזשהו דרייב כזה. הדבר הראשון שאתה שם בבית בתמונה של אמא שלך? כן, אחרי זה אמרו לי שיש לי תסביך. איך הפסיכולוגיה נגיד תסביך אדיפוס. שתדעי תמיד, יש לי שני נשים בחיים. את ואמא שלי. אני תולה אותם. את יודעת, נועה, עכשיו שיש לי בית, אני מרגיש שאני יכול לספר לחניכים את כל הסיפור שלי. אני רוצה לספר לכם קצת על עצמי. לא הרבה מכירים. הייתי ילד קטן עם רגליים עקומות, כיפה בוכרית ומשקפיים עם תחתית של ערק.
אחי אוריאל נהרג. וביום אחד הייתי אליסף אחר. ואני מבין שאני לא יכול לעזור לעצמי כבר יותר. אני הכי למטה. והחיים שלי בזבל. חרה לי. אני קם כל בוקר וחרה. ואז, ביום שישי, לפני 3 שנים, הם מודיעים לי על אלירז שהוא נהרג. השם שלך אלירז, שלא תשקע לעולם. היא תזרח עלינו, על עם ישראל. כשאלירז נהרג זה כמו שתיקחו מראה ענקית, מטורפת, תרימו אותה הכי גבוה ותעיפו אותה לרצפה. זה מה שקרה לי. כי מישהו דפק לי סכין מתוך הלב, חתך לי אותו, הוא מדמם עד עכשיו. עד עכשיו. אולי אנחנו מכירים קצת זמן, אבל באמת אני אוהב אתכם. האדם נשבר, מתים, והעולם ממשיך. ולכן אני אומרת לך, גם לגבי המכינה, אתה רואה את העץ הזה? נשבר, יש רוחות, יש רגעים קשים. אתה לא כמו העץ פה שנשבר, אתה המשכת ככה, להיות כמו האורן הזה, זקוף. ממשיך. אני חושבת שאתה מתכוון עוד לעלות מעלה. נועה ואליסף, בית לגסימה, לתקן את כל מה שעוד צריך תיקון. נו, מה המצב? בחיי ובחיי משפחתי היו לא מעט רגעי חושך גדול ותאומי, ומיד לאחר כך הגיע אור גדול, אובדן ונחמה, חושך ואור. לא פעם עמדו בין השמשות, והאמנו, וקמנו. אני ואת, נועה, אנחנו בורים משהו חדש, אהבה חדשה שמכסה על כל הכאבים. תודה לך שהבאת שמש גדולה לפני. אדם צריך 2 נשים, את האחת לאהוב ועל השנייה להתגבר. ו2 חלונות, מהאחד להביט ומהשני להיראות. אדם צריך 2 דרכים, אחת להלך בה והשנייה להיחקק בה. ו2 גלים, על האחד להתנפץ ועל השני להיסחף. אדם צריך 2 חלומות, האחד להיזכר בו והשני להצטער בו. ו2 בתים, והאחד לצאת ואת השני לבנות. ו2 נרות, אחד להדליק והשני לכבות.